בונה, אתם קלטתם את הערפל שהיה בבוקר, איזה הזיה הדבר הזה, והנה בכל זאת התחמם וכל הערפל נשכח לו. טוב, אני ממשיך, ומי שעדיין לא עושה, מי שעדיין רוצה, מי שמעוניין לדעת איך לשתול קצת יותר נכון, ואיך לשלב צמחים בצורה נכונה, ואיך לעשות גינות שלא דורשות הרבה טיפול, ולא דורשות הרבה מאמץ, ואיך משלבים נכון את הצמחים שלנו, ואיך מטפלים בהם נכון, ותכלס איך שומרים עליהם בחיים לאורך זמן, אז כל זה ועוד, קורס גינון דיגיטלי, שרץ כבר הרבה מאוד זמן, הצטרפו הרבה מאוד אנשים, ומי שרוצה עדיין לעשות את זה בעצמו, ולא כל כך מבין איך, או קצת מסתבך, או רוצה לשדרג את עצמו, את החצר שלו, את הגינה שלו, את המרפסת שלו, את הגג שלו, מוזמן או מוזמנת להצטרף לקורס הדיגיטלי, קורס גינון דיגיטלי, 4 שעות של סדנה אינטרנטית ברמה גבוהה, באיכות צילום גבוהה, מאוד בגובה עיניים, מסבירה לכל אחד שרוצה להתחיל ורוצה להצליח לעשות בעצמו. יש חוברת הדרכה דיגיטלית שמצטרפת יחד עם הקורס, ועוד כמה מפגשי העשרה, ממש הרצאות העשרה שמלמדות איך חוסכים ואיך מצליחים ואיך משלבים נכון ומה הצמחים שמתאימים לשמש וצל. בקיצור, כל מה שצריך כדי להצליח בגינה הביתית. מוזמנים 199 שקלים בלבד, לחיצה על הקישור, מעבירים כרטיס אשראי, סולקים כרטיס אשראי בעמוד סליקה מאובטח, או משלמים בפייבוקס או בהעברה בנקאית ומצטרפים, הכל במייל. צפייה לכל החיים, מתי שרוצים, מאיפה שרוצים, ואני שם כבר, הכל מצולם כבר והכל פתוח מראש. ביי ביי.